אשל הנשיא הינו כפר נוער התיישבותי, הממוקם בצפון הנגב, כ10 קילומטר צפון מערבית לבאר שבע, ושטחו כ5,000 דונם. בכפר, פנימייה, משק חקלאי, ובית ספר תיכון 6-שנתי, בו לומדים כ1,400 תלמידים המגיעים מאוכלוסיות שונות, בהם ילדי יישובים קהילתיים כלהבים ומיתר, ילדי קיבוצי ומושבי הסביבה, וחניכי הפנימייה המתגוררים במקום. אנחנו רואים את הפנימייה שלנו כבית נוסף לחניכים, בית חינוכי משמעותי עבורם. בפנימייה שלנו מתקבלים תלמידים בעלי מוטיבציה גבוהה, בעלי הישגים גבוהים, זאת לאחר שהם עוברים מיון מקיף, הכולל מבחנים פסיכוטכניים, סדנאות הסתגלות בהנחיית יועצים ופסיכולוגים, וכמובן רעיונות קבלה. לכל שכבת גיל בפנימייה ישנם פרויקטים חינוכיים, לימודיים, תרבותיים, חברתיים. סביבם נעשית עבודה מאוד משמעותית, וכמובן את העבודה הזאת מוביל צוות החינוכי הגדול והתומך שלנו. אין לי ספק שהמסגרת הפנימייתית מעניקה לכל חניך וחניך הרבה בתחום הלימודי, הערכי והחווייתי, דברים שהם לא שכחים לעולם. הפנימייה, כמכלול אחד בתוך כפר הנוער אשל הנשיא, משמשת מוסד חינוכי משמעותי, הפועל להעצמת חניכיו ולהשפעה עליהם, ללמידה, להישגיות, למודעות אישית, ערכית וחברתית. אנחנו כמחנכים בפנימייה מהווים דמות מאוד מרכזית בחיי החניך. אנחנו מלווים אותו לאורך כל שעות היום, בלימודים, בשעות הפנאי וכשהוא צריך אוזן קשבת. אנחנו מאמינים בחניכים שלנו ורוצים שיצליחו, ולכן אנחנו כאן. לפנימייה יכולים להירשם תלמידים לכיתות ז', ח', ט'. עליהם להיות בעלי יכולת לימודית גבוהה ובעלי אכפתיות חברתית. בית הספר התיכון אשל הנשיא מציע לתלמידים מגוון רחב של מגמות לימוד מודרניות וייחודיות ותנאים טובים ללמידה והתפתחות אישית. מול עינינו עומדות 3 מטרות עיקריות: מפגש חברתי תוך שמירה על צביון הפרט, חינוך להישגיות ומיצוי עצמי, וחינוך לעבודה. בבית הספר לומדים 5 ימים בשבוע, ויום נוסף הוא יום עבודה במשק החקלאי. הבוקר בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3-4 ולעבודה. אנו מאמינים כי החניך סופג ערכים של עבודה, של מיומנויות, של סובלנות, סבלנות, מפנים את חשיבות השמירה על איכות הסביבה ומביא למיצוי את יכולתו האישית במסגרת זו. חניכי הפנימייה תורמים ועובדים גם אחר הצהריים, ובזכות עבודתם אנו מצליחים לשמור על המשק החקלאי פעיל באופן רציף. אז 3-4 ולעבודה. תלמידי הפנימייה יכולים לבחור ולהשתתף במגוון רחב מאוד של חוגים, קורסים ופעילות חברתית בשעות אחר הצהריים והערב. השנה פיתחנו בפנימייה תוכנית ייחודית חינוכית לכל חניך, במסגרתה השתלב בתחומי עניין מגוונים להשארתו התרבותית, פיתוח יכולות מנהיגות ומצוינות. חניכי הפנימייה מפתחים את כישרונותיהם במגוון החוגים, החל בתחומי הספורט, דרך מחול, אומנות, הרכבים מוזיקליים, נגינה בכלים השונים, תיאטרון, דרמה ועוד. הצוות החינוכי יציג כבר בתחילת שנת הלימודים תוכנית חינוכית אישית לכל חניך שתיתן מענה לצרכים הלימודיים, מצוינות, הרחבת תחומי דעת וקורסי הכשרה. בפנימייה תהיה האפשרות לכל חניך המצטיין בלימודיו להתחיל את לימודי התואר הראשון באוניברסיטה הפתוחה או לחילופין באוניברסיטת בן גוריון במחלקות השונות. חניכי הפנימייה שהצטרפו בכיתה ז' יוכלו להתחיל את דרכם בכיתות מופת, במסגרתם תוכנית רחבה של כ-15 שעות שבועיות ללימודי מדעים והתמחות בתחום הכימיה או אומנות. תלמידי מופת יתחילו את לימודי התואר הראשון כבר בכיתה י' ויזכו לדחיית שירות של כשנה עד לסיום לימודי התואר. לכל שכבה מבנה מגורים משלה, הכולל חדרי תלמידים, חדר צוות ומועדון שכבתי. בחדרים ישנה מקלחת ושירותים פרטיים, והניקיון הוא באחריות התלמידים. שכולנו כאן ביחד בכל
יש עתיד ושלא הכל עבור, נתנו לי חייב לתפוס חיבור, כמו בילור, לכולנו כאן ביחד. תם אך לא נשלם. הערב יורד אל פנימיית אשל הנשיא, מפנה מקום לשינה וחלומות מתוקים. רגע של מנוחה, רגע לפני עוד יום חדש ומבטיח.